שלום, חברת הכנסת איילת שקד. נראות טוב. את הגעת אלינו מתלמון, נכון? כן. ביקרתי את ההורים של גלעד, באתי יחד עם חברת הכנסת סתיו שפיר, והם מאוד שמחו לראות אותנו, הם גם שמחו לראות אותנו ככה ביחד. משפחה נהדרת, הורים מקסימים, חזקים, נחושים, כל כך מתחזקים ככה מהחיבוק והאכפתיות של כל עם ישראל. זה כל כך, הם שלושתם מציגים מין דבר כזה שאפשר רק לא להאמין כשאתה רואה אותו. כי הם, יש להם המון אמונה והמון ציונות ואהבת אדם ואהבת עם ישראל וארץ ישראל, ורואים את זה, מקרינים את זה כל הזמן. בואו נצרף אלינו לדיון את חברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ. נדבר קצת על כמה מהדברים שמשתמעים אולי בין השורות ביום הזה. למשל, לפי הדברים של ראש הממשלה, שעושה רושם שאנחנו עומדים אולי בפני מבצע יותר גדול מאשר רק השבת שלושת החטופים. אתמול אמר פה סגן השר צחי הנגבי, אולי מעין חומת מגן 2 ביהודה ושומרון. זה ברור, כי הדבר הראשון והחשוב זה באמת שיחזירו את הנערים האלה הביתה למשפחות שלהם. והדבר השני החשוב זה שהחמאס יצטער על הרגע שהוא עשה את הדבר הזה ולא יחזור על הפעולה הזאת שוב. צריך לגבות מארגון הטרור הרצחני הזה מחיר, כך שלא ישתלם לו אפילו לעלות על דעתו לחזור על הפעולה הזאת בשנית. ולכן זה מבצע שסביר להניח שיהיה ארוך ומורכב. כי לא מדובר רק על השבת הבנים, שזה כמובן השלב הראשון. השלב השני יהיה צריך להיות המחיר שהחמאס ישלם. חברת הכנסת גלאון, אנחנו מניחים שעם החלק הראשון של הדברים את בהחלט מסכימה, עם החלק השני אולי קצת פחות. תראה, אני שומעת את המשפחות, ואין ספק שהלב מייחל לראות אותם בחזרה, ולכן צהל עושה כל מאמץ כדי למצוא את החטופים, לאתר את מקום ממצם, ונראה לי שבאמת בעניין הזה כולנו מאוחדים ורוצים לראות אותם בחזרה, ומתרשמים מהעוצמה של המשפחות. אלה לא רגעים קלים, אני מניחה שכל אחד עובר לו בראש מה אנחנו היינו עושים לו חלילה היינו במקומם. אז בעניין הזה לא נראה לי שיש מחלוקת. אני חושבת שאנחנו יודעים בעצם לאיזה שתי פעולות מגבילות, האחת לשחרור או לאיתור החטופים והשבתם, והשני, בהזדמנות חגיגית זו, ממשלת ישראל באמצעות כוחות הביטחון בעצם מקיימת מהלך שהוא מהלך מדיני, פוליטי, צבאי. עכשיו החמאס, אנחנו לא מהיום יודעים שהוא ארגון טרור, לא ברור לחלוטין כרגע על סמך מה שמתפרסם, האם חמאס עזה נתן הוראה או שזו יוזמה מקומית, בכל מקרה אין לה צידוק כמובן. ואני חושבת שגם ברגעים כאלה צריך לחשוב מהראש ולא מהבטן ולהפעיל מדיניות שהיא מדיניות שקולה, שלא אחר כך אנחנו נמצא את עצמנו בזירה הבינלאומית בעצם נמצאים תחת ביקורת, במקום שיבקרו את פעולת הטרור והחטיפה, נמצאים תחת ביקורת שעכשיו יש הצעות לגרש חזרה את אנשי החמאס, את אותם חברי פרלמנט לעזה, להרוס בתים, כל מיני הצעות שכבר הוכיחו שלא עמדו במבחן, לא הרתעה, לא העלות, לא התבונה ולא החוכמה. אז צריך להיות מאוד מאוד חכמים בעת הזו ולא לתת לדם לרתוח ולא לחשוב מהבטן. אני חוזרת ואני מדגישה את זה. ואם מישהו חושב שהוא יכול באופן הזה להחליט שהוא מחסל כאן שכבה שלמה או עוצר כאן שכבה שלמה והדבר הזה יביא לשקט, אנחנו ראינו איך פעולות כאלה לצערי מביאות רק את הפעולה ההפוכה. צריך להיות גם חכמים וגם יעילים ולא רק עושים פעולות שהן לצורכי תעמולה. אני בחלק מהדברים באמת מסכימה עם זהבה, ואני חושבת ש אם הממשלה תחליט לגרש כמה פעילי חמאס לעזה, זה יהיה בדיחה. זה לא מה שירתיע את הארגון הרצחני הזה מלהמשיך ולחרוש את מזימותיו. ולכן אני מקווה, ואנחנו רואים שהממשלה באמת פועלת בשיקול דעת, לא שולפת, יש המון המון דיונים מאוד רציניים בקבינט, אני מקווה שהמסקנה לאחר שהבנים ישובו הביתה, זה לרסק את הארגון הזה עד היסוד, ולנסות לפחות לא להשאיר ממנו זכר. אבל הנה, שמענו כבר את הדיווח של אוהדכם, הוא מספר כבר על הסדקים שנפערים בממשלת האחדות הזאת, בפתח אומרים, חמאס תקע לנו סכין בגב, אולי פשוט צריך להסתפק בזה, שישחקו לא. הנערים לפנינו, ולהגיד זה, אני מסכימה עם מה שאת אמרת קודם, אנחנו בעצם במובן מסוים עושים את העבודה לאבו מאזן, כי אבו מאזן הוא לא אח ולא חבר של החמאס. סך הכל זה שני ארגונים שהם לא אוהבים אחד את השני,
ובזה שאנחנו מחלישים את החמאס עכשיו, אנחנו באמת עוזרים לאבו מאזן, אבל זה לא מספיק. אם אנחנו נסתפק בזה, הם יחזרו ויחטפו שוב ושוב. הרי החטיפה הזאת זה תוצאה ישירה של עסקת שליט. ואנחנו צריכים לצאת מהמעגל הזה, לנפץ אותו, וגם להכאיב לחמאס כמה שרק אפשר, וגם כמובן לא לחזור על הטעויות שעשינו בעבר. חברת הכנסת גלאון, אפשר גם לומר שיהיו מי שישיבו לך, שבמשוואה הזאת בין הרס של קיני טרור ופעילות חבלנית לבין הקהילה הבינלאומית, אפשר לעשות את הבחירה ולבחור בזה שמחליטים ללכת בהרס הטרור ופחות לחשבן לפרמטר השני. אני לא בטוחה שאני סגורה להגדרה שלך מה זה אומר הרס הטרור. האם שעוצרים, מי רוצה שיהיה כאן טרור? האם שעוצרים חברי פרלמנט מדובר על הרס הטרור, ובכלל אני שומעת איך ישראל עושה את העבודה לאבו מאזן? יש רק דרך אחת, דרך אחת שצריכה לשרת את האינטרסים של מדינת ישראל, וזה להעצים את אבו מאזן. ומה שעשתה ממשלת ישראל במהלך כל תשעת החודשים האחרונים היה מסע ומתן של פול גז בניוטרל. לא התכוונו להגיע למסע ומתן אמיתי או להסדר אמיתי, לא יישמו את הפעימה הרביעית, חוקקו את חוק האסירים של חברת הכנסת איילת שקד ויריב לוין, חוקקו ומחוקקים את חוק הזנה בכפייה כדי למנוע מעצירים מנהליים לשבות. אז מה בדיוק חושבים? שאנחנו ננסה לרסק כאן לא רק את קיני הטרור כמו שקוראת לזה חברת הכנסת שקד, אלא את כל אותם גורמים המתונים כרגע בשטח, רגע, שאפשר לנסות להגיע איתם להסדר, ואחר כך לבוא אליהם בטענות למה אין הסדר איתם. אז זה הרי בלתי מתקבל על הדעת. אז הצרות מתלהמות, אפשר לעשות, אנחנו כבר יודעים לזה ואנחנו רגילים לזה. למה אנחנו רוצים להגיע בסופו של דבר? הרי לפי איילת שקד, לשיטתה, היא לא מסתירה את זה, אני חייבת לומר את זה לזכותה, לשיטתה, רק היום שמעתי את ראש המפלגה שלה, בואו נספח את גוש עציון ובואו נספח את שטח C. אני רוצה להזכיר ששר הביטחון יעלון אמר שהיו 40 ניסיונות לפיגועי חטיפה שנעצרו עוד לפני שהייתה ממשלת הפיוס הפלסטינית, שהיו כאן ניסיונות לטרור. אז מה, זה מה שעכשיו עשה את זה? אז יש כאן קבוצה שרוצה לספח גם בלי קשר לפעולה הזאת, יש כאן קבוצה שמאמינה בארץ ישראל השלמה, ואבא, ויש כאן קבוצה הסדר... שחיה בניינטיז, את יודעת, בקשר למה שדוריאן אמרה קודם על הקהילה הבינלאומית. צריך להבין מה קורה במזרח התיכון. המזרח התיכון של 2014 הוא לא המזרח התיכון של שנות ה-90. מדינות הלאום הערביות מתפרקות, 5,000 טרוריסטים אכזריים פירקו לרסיסים את הצבא העיראקי שכביכול נשען על סיוע אמריקאי. כשהם היו צריכים את אובמה, אובמה לא היה בשבילהם, ולא עזרה הטכנולוגיה האמריקאית, ולא עזר האימון האמריקאי. הצבא העיראקי פשוט התפרק בגלל כמה אלפי טרוריסטים אכזריים. צריך להבין שאנחנו משחקים בכללי משחק אחרים לגמרי בשנת 2014. יש רק כלל אחד. וכן, אני חושבת שזו הזדמנות מצוינת לספח את גוש עציון. אני חושבת גם שאם החמאס ידע שאחרי פעולה כזאת בגוש עציון אנחנו סיפחנו שטח שגם ככה שייך לנו, הוא יחשוב פעם נוספת כשהוא עושה פעולות כאלה. ואני חושבת שאת הארגון הרצחני הזה צריך הפעם לרסק עד היסוד. אולמרט, ברק ולבני ניסו והתחילו בעופרת יצוקה ולא סיימו את העבודה, וזאת ההזדמנות לסיים אותה. הם לא שייכות לקבוצה או לסקטור.